אז אתה אומר שבעצם הפנטזיה הישראלית שאולי נגיע זה נקודת שבירה של החמאס, שבה החמאס פשוט באמת או ייכנע או יקרוס לתוך עצמו, זו פנטזיה ישראלית שאין בינה לבין המציאות קשר. הם חיים בתוך הבועה הישראלית. הם חיים למען אללה. אללה איתם. הם לוחמי ג'יהאד. אנחנו לוחמי חירות ישראל, ובסדר, אנחנו לא לוחמים מחיי קודש. תראי, יום אחד היה לי ויכוח עם ציפי לבני. הייתי באיזשהו פאנל. ואמרתי לה, פה המרכיב הדתי הוא דומיננטי אצלם. אצלם אללה הוא השחקן העיקרי במשחק, אם הוא לא השחקן היחיד. אצלנו הקדוש ברוך הוא, אם הוא בכלל במגרש, הוא שחקן ספסל. וזה הבדל אדיר מבחינת היכולת הנפשית והיכולת הציבורית והיכולת הגופנית גם, כי יש בזה השלכות פיזיולוגיות על האמונה. והיכולת שלהם בעניין הזה היא אדירה. אני לא אומר ששלנו היא פחות חשובה, המורל חשוב והכל, אבל להם הם לוחמים מלחמת